למנצח לדוד, אמר נבל בליבו אין אלוהים, השחיתו התעיבו עלילה, אין עושה טוב, אדוני משמיים השקיף על בני אדם, לראותה יש משכיל דורש את אלוהים, הכל שר יחדיו, נאלח הוא, אין עושה טוב אין גאה אחד, הלא ידעו כל פועלי אבן, אוכלי עמי אכלו לחם, אדוני לא קראו, שם פחדו פחד, כאלוהים בדור צדיק. עצת עני תבישו, כי אדוני מחסהו, מי יתן מציון ישועת ישראל, בשוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב ישמח ישראל.